היה פה לפני כמה זמן סיפור, היה המנהל של החדר בבית שמש, הגיע פה לשאול את הראשי ולגבי, היה זוג שהתחתן, זוג שני, אלמן עם אלמונה, יש שם מסיימים, יש כסף, יש בחדר שתי ילדים שלו מסיימים, והוא התחתן, מתחתן מחר עם אישה שמחרתיים, אני יודע, עם אישה שהייתה גרה בבני ברק, יש לה גם שתי מסיימים, אבא שלהם נפטר והם עברו לבית שמש. לפי הסגנון של הילדים שלה, אז למה עיסאווי שיר אומר שהוא ייקח את שני הילדים באותו כיתה? אם יש לי ברירה אחרת. כרגע אם זה אחריות של החדר, השאלה אם זה אחריות של החדר. לא יודע שאשתו מהבן, אין חילה לדבר. מה? אשתו שאשתו כנעד החילה, לא, בוא שאתו כנעד רפורם לאמריקה. אבל אלה, יש עוד כמה חידורים, יש עוד חידורים בעיר. זה שאיסטה שאשתו כנעד החילה. בגלל שאבא מתעקש? כן, יש לו נדבר לו לנדבי נרני, יש לו שחילה. לא, אבל זה בגלל שאבא מתעקש, זה לא בגלל שזה אבא מתעקש, אבא רוצה דווקא את החידר הזה עם... שיקם ראש, שיקם לקומוניסטים, הביאו לי קומוניסטים, הביאו לי קומוניסטים, זה לא שיש לי. אבל יש לי קומוניסטים, עד החדרון מזוגות החדרון. אז קומוניסט. אז בהם יש לך קומוניסט. אני חושב מה שצריכים באמת להתחשב בזה. הראשים, זו השאלה שלי. יש הורים שתמיד שהוא לא באותו סגנון של החיידר ילד הזה, כי הוא בא מאימא שלו, הוא נשק לזל בסגנון כמו חיידר. אפשר לשאלה. אפשר לשאלה. זאת אומרת, בין הנשאלה, הוא לא יודע, יש כמעט. הבעיה, שנבח המשפחה, נבח, ושכם לצון, וחשנו. מה זה נוגע לחיידר, ראשי? חסניאתי לא מכיר, אני מכיר לנו חיילה, אבל יש לי גוס לדין חיילה. יש לך הילדים שלו בחיילה? שאני ריח. הראשון אומר על הריח, קונים כעת קרקעות. גם לא היה, אני ריח. אז מה הראשון אומר למעשה? אפילו שהילד הזה יכול להזיק, אפילו שהילד הזה יכול להזיק לי בסגנון, זה לא בדיוק אותו סגנון של החיילה, והילד הזה חלש בלימודים. הילד חיילה בלימודים, למה הילד לא? בגלל שזה ביסלה, אימא כנראה הייתה מבית קצת יותר מודד, מתאים יותר לחיידר יותר פתוח. זה לא שזה לא פרומה, פרומה משפור עליהם. אבל הביסלה לא פתוח, לא הסגנון של החיידר. טוב לי מושך את זה. אה? כי יש עוד פסליף או פסלים ו... אתה יכול למדוד כמה... יש אחד מההורים שאומר שהוא כן יכול למדוד. עזוב. תמיד יש אחד שעושה... לא זה כמה, זה הוא עושה... עושה גייבי, צחון גייבי, משמי זה רק גייבי, רק גייבי, שום דבר. לא תחשור שיר שמיים, גיילה, גיילה, גיילה. מי האחוז? אפילו שעברי חשוב, זה אחוז. זה אחוז שלי גמר בלי. שהגיילה, גוי שלא גיילה. הראשים לי, יש פה... תן לך, פריסטו רובד, גאה, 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 הבור חולים והקוטי שלנו חמצה, גם שמצחק קומוני, שמזרחי. פחוז, הייתה צלילה בבת שהיית, שיק נשים את חמצה, פרוסטט כזה עם פרוסטט. יכול להגיע לנו את חמצה, פריסקרופסטים להגיע לנו את חמצה. דובית לגילן, חבר אוניש. דובית גילן? דובית גילן. הייתה רגיע, ברמה את פרדברן שגן. דובית יגיע לנו את חמצה. איזה פרוסטקרוף זה גפס. אבל זה נמת יש גפס. אתה מבין? פרוסטיס? פסיך. אז פס נשא. פרסטורוב קיישי מזה. הוא אמר שזה ישפיע על הילד שלו כאן. יב. פרסטורוב פן. איך ברגל אמרת לזה? לא חזה הכי קשיב במילה. אז גיילים! מה עושה לך אותה? זה כזה נטי לי שואלה. אבל כן זה נטי לי. זה נטי לי אף לא זה. אם זה היה לי גוצה חדורם, זה היה נשקי לקל. לגוצה חדורם, זה היה נשקי לקל. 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 זה היה נשקי לקל.